אופו A18 הוא סמארטפון המספק ביצועים חזקים ואיכות מצלמה מדהימה. 4 ג'יגאבייט רם ועוד 4 ג'יגאבייט נוספים של זיכרון ו-128 ג'יגאבייט רם, אחסון פנימי. סוללה גדולה של 5,000 מיליאמפר שעה, שיכולה להספיק ליום שלם של שימוש. LCD מסך, בגודל 6.56 אינץ', ו-36 חודשי שימוש בשטף מופעל על ידי ערכת השבבים מידיאטק היליו G85. אופו A18, סמארטפון חזק ויפה במחיר מעולה, זמין עכשיו בישראל.